אם עד עכשיו זה לא היה פשוט מדי, אז אני אסבך לכם את החיים עוד יותר. אני אתן קצת רקע על עצמי, אני 10 שנים בתיקל, אחד המובילים של צוות הדאב-אופס, ובעברי, או ההיסטוריה שלי, התחלתי מ-Operations. תכף תבינו קצת למה, או מה זה נותן. אז חיים, חברנו הנחמד, בא אליי ואמר לי, תשמע, אני צריך איזו אפליקציה שתרוץ באמזון, ותגיש איזשהו מודל, ותעשה איזשהו טריינינג, בוא תעשה לי איזשהו CI/CD. Challenge accepted. כמה שעות בלי לישון. אבל העניין הוא שבוא נגיד לאיש דאב-אופס, או אני חושב שבכלל למהנדס אפילו, לבוא ולהסתכל על תהליך שדאטה סיינס היום צריך לעבור, זה חתיכת learning curve, צריך להבין הרבה מאוד חלקים נעים, זה לא שונה הרבה מתוכנה, כן? כאילו כשאני אומר תוכנה, כאילו מיקרו-סרוויסים, או מיקרו-סרוויס ארכיטקצ'ר, וקוברנטיס, ודוקר, וכל מיני דברים כאלה, זה לא הרבה שונה, אבל יש פה תהליכים, כי חלק מהדברים אולי שעלו ככה תוך כדי, כשאני בתור איש דאב-אופס מסתכל על זה, רגע, יש לי פה איתו מודל, גרסה חדשה, מה קורה עם תהליך של ריליס, איך אני מגיש אותו ליוזר, יש כל כך הרבה אספקטים. אז באמת, המודל הבסיסי שחיים מציג, אז יש לי באמת איזשהו client side application, שהיוזר משתמש בו, שכרגע צורך הדגמה, זה משהו שיושב ביחד אפילו באותה יחידה. המודל ההתחלתי שלי יכול לשבת או ב-local file system או ב-S3, ובעצם החלק הזה הוא החלק הפשוט בסיפור. זאת אומרת, זה החלק הקלאסי, בעיקרון מבחינתי אגב, זה לקחת איזה שני רכיבים, נגיד להם, אתה יודע לעבוד אחד עד השני, ובזה נגמרת העבודה. העבודה הקשה יותר זה האימונים. זאת אומרת, זה לבוא ולקחת עכשיו את אותו מודל, את אותו פרקשן, או את אותו משחק שעכשיו עשה כל אחד מאיתנו, אם הוא עכשיו היה ניגש לבראוזר, ובעצם לקחת גם את המידע הזה, ולהתחיל לבנות, או לעצב אפילו, מודל משלי, שכמו שהבנתם, שהוא סאבסט של המובייל נט, שהוא סאבסט של האימג' נט, וכן הלאה. אחד הדברים הנוספים, שכמו שאתם מתחילים להבין, שעם הזמן, אם הייתי צריך לאמן מודל, כמו אימג' נט, הייתי צריך הרבה מאוד אינפרסטרקצ'ר, הייתי צריך הרבה מאוד בקטים, הרבה מאוד סטורג' להחזיק בו את המידע הזה וגם להריץ עליו את כל האימון. אז מצד אחד יש פה איזושהי הקלה בעונש, שזאת אומרת אני רק צריך לאמן כל פעם את הדלטה של מה שהמודל היום הריץ בבראוזר, מה שאנחנו משתמשים בו בתוך הבראוזר כאינפרנס, בעצם מה שהאימון שהרגע עשיתי ועכשיו משתמש בו עבור האנד יוזר כדי ממש להשתמש בו במשחק. אבל אם אני רוצה לקחת את סך הכל המשתמשים ולקחת את המודל או את החוויה שהם עברו ולאמן אותה בצד שרת ולהגיש מודל חדש, יש לי עוד הרבה דברים לעשות. עכשיו אם באמת ניקח את הדוגמה שחיים הציג כאן קודם, בעצם יש לנו שהוא קובץ פייטון, שאם אני אריץ אותו הוא בסופו של דבר טוען את TensorFlow ויש לו איזשהו סט ערכים דפולטיבי. כמו שאנחנו רואים כאן זה את הטרין X, הטרין Y, הטסטים, האיפוקס וכן הלאה. בעצם כל אחד מהפרמטרים האלה, זה הדיפולט שהמודל מחזיר, ומה שאנחנו רואים כאן זה את הלוס או האקסירוסי רייט וכן הלאה. זאת אומרת, הדברים שחיים דיבר עליהם עד עכשיו. עכשיו, אם אני לוקח את המודל הזה as is ומוליביש אותו באמת בקליינט, אז אין לי שם עבודה מבחינת DevOps, זה בסך הכל סטנדרט פרונט-אנד ובק-אנד דיפלוימנט, ובזה זה נגמר. ואולי את המודל אני מעלה אחת לכמה זמן כתהליך ריליס לאיזשהו S3 בקט, שמשם בעצם האפליקציה תטען אותו בריצה הראשונה. בשלב השני, ופה חיים הזכיר מצב שבו אני רוצה להריץ את המודל הזה, אבל אני רוצה כל פעם להעביר לו פרמטרים אחרים. כן, יכולתי לשבת עם פייתון ולהריץ פקודה עם מינוס מינוס כל מיני פרמטרים, ואני יכול לעטוף את הדבר הזה בתוך איזשהו קונטיינר, כדי אולי לתת לי איזושהי גמישות באותו דיפליימנט שוואלה, פעם אני אעלה את זה עם סט ערכים כזה, פעם עם סט ערכים אחר, ואם לרגע נחשוב שאנחנו רוצים להשתמש באותו מודל, עוד פעם, או לאותו משחק אפילו, אבל כל פעם להפעיל מודל מסוג אחר, אז כנראה שהבקאנד שלי צריך לדעת להעביר או להנגיש מודל שחושב בצורה אחרת עם פרמטרים שונים, וזה אומר שיש לי יותר ממודל אחד. יתרה מכך, פה אנחנו לקחנו דוגמה של אימג'נט, אבל יכולנו לקחת עוד מודלים אחרים, או אפילו לא רק TensorFlow, מערכת כמו פייטורץ' או קפה או משהו בסגנון, שבעצם מאמנת מודל כלשהו,
וסך הכל המודלים שעברתי בדרך, הם יעזרו לי לכוון את הראש ימינה או שמאלה. אז העולם הזה הוא מתחיל להיות די מורכב. אם הייתי לוקח use case מאוד מאוד פשוט, אנחנו כבר מתחילים, כאילו שוב, בתור CI לסיפור הזה, זה בעצם לבוא ולקחת באמת את ה-build deploy test שאנחנו מכירים, ואיזשהו תהליך של promotion, שבסופו של דבר התוצר של האימון או הרצת בדיקה, זה בעצם המודל עצמו, אני אעשה איזשהו promotion למודל ב-S3, ישתמש במשהו כמו bucket versioning, ואז אפילו יש לי יכולת ללכת קדימה ואחורה בזמן, זה יכול להתאים די טוב לכלים שאנחנו מכירים, כמו ג'נקינס לצורך הדוגמה. אבל, אז כמו שאמרנו, כנראה שהפלואו הזה, אותו דאטה סיינטיסט שעכשיו יושב ומפתח את המודל, הוא צריך שיהיה לו גישה להרבה מאוד אינפרסטרקצ'ר, ואת היכולת לבוא ולהגיד, באמצעות איזשהו סקריפט או איזשהו יוטיליטי, לבוא ולהגיד, אני רוצה להריץ 30 פרמוטציות שונות של אותו מודל, כל פעם עם ערכים שונים, לראות איזשהו גרף אל מול העיניים, שהגרף הזה בעצם יעזור לו להחליט עם איזה גרסה של המודל, או עם איזה קומבינציה של המודל הוא רוצה לעלות. אם דיברנו קודם, לאמן יותר מדי טוב, למשל, מספר האיפוקים שיכול להיות פה, ה-left ו-right rate וכל מיני דברים מהסוג הזה, זה פרמטרים שאני רוצה לכוון, או בעצם להבין איפה נקודת האימון האופטימלית, שאיתה אני רוצה להגיש בסופו של דבר לאנד יוזרים שלי. עכשיו, TensorFlow מגיע עם יכולת לעבוד distributed. שוב, המטרה להבין מה הדרך היעילה ביותר, מה המדויקת ביותר, או מה הכי cost effective מבחינת עלויות. כי אם אני עכשיו, כדי לאמן את המודל הזה, צריך, לא יודע, 400 שעות GPU, יכול להיות שזה לא כלכלי כל העניין הזה, ואני אחפש מודל קצת יותר מדויק או קצת פחות costy. וכמו שאמרתי קודם, כמו מספר הנקודות או מספר הפרמטרים שאני מעביר. אז אם בעצם יש כבר דבר כזה מובנה בתוך TensorFlow, למה לא בעצם להשתמש או להשתמש ביכולות האלה? והתשובה היא ככל הנראה, כי זה מוגבל מאוד לTensorFlow. אנחנו מחפשים, או לפחות שאני מחפש, מחר הוא יקום עם שגרון חדש, ויגיד לי, אני לא רוצה TensorFlow, אני רוצה משהו אחר. אני רוצה להיות במקום שהפרמורק שחיים יפעיל, הוא יהיה יותר גנרי. זאת אומרת, הוא יהיה מספיק גמיש, כדי שאני אוכל להכניס עוד פרמוטציה, או עוד איזשהו תהליך בתוך אותו pipeline או workflow, שהוא יוכל בעצם איתו לקיים את המודל יותר מהיר. עכשיו, אם אחת הדוגמאות הכי קלאסיות, זה למשל, אני רוצה לנהל גרסאות על המודל שלי. זאת אומרת, יכול להיות שיש לי כבר מודל, ואימנתי אותו עם כמות דאטה מסוימת, וסימפלתי אותו מה שנקרא, ועכשיו הוא מונגש בעצם לאפליקציה, ואני רוצה להגיע למצב שאפילו אני יכול להעביר חלק גדול מהטראפיק שלי דרך הגרסה הידועה והיציבה והמוכרת. לעומת זאת, בשביל לדייק את המודל הזה יותר, מכיוון שעוד פעם אנחנו משתמשים בו, במה שקורה בבראוזר, בסופו של דבר עובר גם אצלנו לבקן, אז בעצם על כל יחידה כזאת, אנחנו יכולים למדוד את מידת הדיוק של המודל הזה. אז ככל שאני אעביר יותר טראפיק למודל, אז מן הסתם אני אאמן אותו יותר טוב, אז אני צריך שיהיה לי גם את היכולת לבוא ולהגיד, תמשוך לי, בהתאם לקריאה או הסשן אפילו, תמשוך לי את הגרסה המתאימה, תאמן אל מולה ותחזיר לי לפי זה איזשהו ריפורט של מה הסטייט של אותה ריצה ואותה גרסה. אז בעצם היום מה שקורה זה שאנחנו בעצם מעבירים לגרסה אחת, המידע הזה עובר באחורה לבקאנד, וכמובן שאנחנו עושים גם קונסיום לאיזשהו מודל בסיסי שאיתו קורה האימון בבראוזר. אז עדיין אנחנו לא שם מבחינת היכולות. עכשיו, אם אני אתרגם קצת את הבקשה התמימה הזאת לכאורה של לעשות תהליך של CI/CD, אז זה כבר הרבה יותר מסתם לקחת קוד מגיט, לקמפל אותו, להריץ טסטים, לעשות deployment או אריזה של קונטיינר, לדחוף לרג'סטרי וכו'. זה הרבה יותר מזה, כי בעצם הסביבה שאני רץ מחייבת אותי לתת לאותו דאטה סיינטיסט יכולת לשלוט ב-workflow, לקייל אותו, להעביר פרמטרים שונים. על פניו אתם יכולים להגיד, כן, תעשה קומיט לעוד איזשהו קובץ, והתהליך של הקומפיליישן יתפוס את זה, אבל אנחנו מדברים פה על מצבים של להכניס מודל חדש, להכניס פרמורק חדש, להכניס requirements חדש, זאת אומרת, הספריית פייתון שאני אעבוד איתה, יכול להיות שהוספתי עכשיו ממש requirement חדש, ואני צריך להרוז מחדש את האפליקציה, אז זה לא רק ממש להעביר פרמטר, זה הרבה יותר מזה. אז בעצם, קודם כל, ההפרדה הזאת, או הדיקאפלינג של המודל, מהסרוויס שמשתמש בו, זה משהו שהוא גיוון, ואנחנו עושים אותו כמובן גם לא רק במשין לרנינג או דיפ לרנינג.
ואחד הדברים שגם כן, אני חושב, חיים דיבר עליו לקראת הסוף, זה כל הדאטה פרוססינג. יש עוד תהליך שלם שבכלל לא דיברנו עליו. כל מה קורה לפני, איך המידע הזה מגיע. לקחנו את הדוגמה של התמונות, אז אם התמונות צריכות להיות בגודל מסוים, יכול להיות שיש לי איזשהו פרי-פרוססור שעושה את זה, לפני בכלל שהתחלתי תהליך אימון. ופוסט-פרוססינג זה מה קורה עם התוצאות אחר כך, איך אני מפעפע את הגרסאות וכן הלאה. אז יש כמה פתרונות, והאמת היא שפה באתי די עם ראש פתוח לסיפור הזה, והסתכלתי על כמה דברים. הפתרון הראשון, שכולנו כמעט נלך אליו, וכל מישהו שמתחיל בתחום, ילך או לגוגל, או לאמזון, או לאז'ור. ונגיד בדיפ לרנינג ספציפית, אז ל-AWS יש כמה AMI מותאמים מראש, ואני חושב ששי השתמש ב-AMI זה אלה, ובעצם הוא נתן מענה להרבה מאוד מהדברים שאנחנו רוצים, המהירות, הסקלביליות, כמובן הגדילה והזינוק, וגם הגמישות. תוסיף כמה שאתה רוצה GPUs, כמובן תשלם על זה בהתאם, והכל בסדר. ואם ספציפה אנחנו מדברים על TensorFlow, אז גם יש איזשהו נתון שהם לפחות מעידים על עצמם, ש-88% מהפרויקטי TensorFlow רצים על אמזון. אבל שימו בצד את הנקודה הזאת, יש גם לגוגל. ואגב, חושב שדיברנו על זה קודם, הנושא הזה של ה-TPU, אז באמת שי הזכיר שדווקא להפך, ה-TPU עולה זול יותר, כביכול מ-GPU רגיל, מכיוון שהוא חסכוני יותר באנרגיה, לצורך הדוגמה. אבל... סליחה? טעות שלי. לא, בסדר. אני גם חשבתי שזה עולה יותר, אגב. עד למדתי אחרת עכשיו. אבל באמת אחד הדברים שמעניינים אותנו זה גם הנושא של עלויות, כמה הדבר הזה עולה. עכשיו, הסיבה שאנחנו מסתכלים על הפאטרנים האלה, אם נסתכל עכשיו על גוגל קלאוד, הדוגמה, תכף אני אנתח את זה קצת יותר, אבל זה בעצם היכולת שלי לבחור כמה CPU או GPU או TPU במקרה של גוגל. זה לפצל אפילו את הריצות, זאת אומרת, היכולת לקחת ולחתוך את המודל שלי לכמה תהליכים ואחר כך לסכום את התוצאות, ובאמצעות זה לקבל או פרליליזציה של חישובים שיתנו לתוצאות יותר מהר. עכשיו, אחד השאלות שהיו פה קודם, זה למשל למה אנחנו עושים את זה in browser. אז במקרה הזה זה משחק, זה חייב להיות real time. אבל ברור שרוב ה-deep learning שאנחנו נפגוש, הוא באמת קורה בסרבר סייד. מה שהופך את זה לעולם קצת יותר מורכב. דיברנו על TPU, TPC יצא לי בטעות. אחד הדברים שמאוד יעניין אותי בתור DevOps, זה בעצם לבוא ולהגיד, רגע, כמה יעיל ה-TPU מול ה-CPU, אני בטוח שיש או מול GPU, אני בטוח שיש לגוגל את הפרמטרים, אבל זה לא השאלה כמה יעיל, אלא כמה זה עולה לי. זאת אומרת, כמה שווה לי להשקיע בשעות מחשוב של GPU, CPU או TPU, לאימון של מודל מסוים, זה חלק מהעלות פיתוח שלי, זה כבר לא רק הזמן של אותו דאטה סיינטיסט והצוות ליד שהחזיק את השרתים, אלא זה גם כמה הדבר הזה עולה. אז מן הסתם זה עוד איזושהי עלות צריך לקחת אותה בחשבון. לאז'ור גם כן יש סטאק מאוד מאוד מעניין של משין לרנינג ודיפ לרנינג. הבעיה החידה בעצם שלי עם כל איזה סרוויסים האלה, זה שבעצם כל אחד עושה את זה בצורה מאוד מאוד אופינינטד, ואני צריך לעשות כל מיני שינויים לפלואו שלי. עכשיו אם אני, עוד פעם, אם יש לי סימפל פייפליין, אם אני לוקחים עכשיו רק מודל אחד לאמן אותו מההתחלה עד הסוף, אז כנראה שאני יכול לתפור בצורה מאוד יפה עם קצת סקריפטולוגיה, תהליך שיחזיק מים, מה שיקרה במודל הבא שיכניסו, אני צריך לעשות ריסטרקצ'ר לכל ה-workflow שלי, ולהתחיל להוסיף עוד קוביה או טייפ של קוביה, וכל הדבר הזה מתחיל להיות קצת מאוד, מאוד מורכב וסיזיפי, ואני לא בטוח שאני אצליח לעמוד אפילו בדרישות של חיים מהיום למחר. אבל יש פה איזשהו פאטרן. אם אני אסתכל על כל ה-cloud providers, אוקיי, כולם עושים את אותו דבר, ותרף נראה איך הדבר הזה אפילו יושב יותר טוב על קוברנטיס. כי לא יכול להיות רבע שעה שדבופס מדבר בלי המילה קוברנטיס. אז קודם כל, הנקודת מוצא של כל הקלאודים שאתם עובדים עם ג'וניפר נוטבוק בצורה כזו או אחרת, ובעצם אתם כבר נמצאים בקלאוד, והדאטה שלכם יושב בקלאוד. הנחת יסוד מעניינת. כמובן שאני יכול לפתח אצלי בלפטופ. יש את כל הנושא של מודל סרווינג, זאת אומרת, המודל שלי ברגע שהוא מוכן, או אפילו איזשהו בסיס שיש לי, אני כבר צריך להנגיש אותו לקליינט אנד שלי,
לקונסמפשן. יש לי את הסטורג', איפה יושב המודל בפועל, או איפה נשמרים גם תוצרי ביניים, ועוד כל מיני תהליכים שרצים. שוב, המודל הזה כנראה רץ כמה פעמים, עם כמה פרמטרים. מישהו צריך לאסוף את התוצאות של כל הריצות האלה, ולשמור אותם בצורה מסודרת, כדי שאני אוכל להגיש אותם לאנד יוזר. הדברים שחיים הזכיר, אז הפרמטר אינג'קשן, כל הנושא של אורקסטרציה, איך בעצם נראה פרדליזציה של מידול או הרצת מודל, ואחר כך איסוף הנתונים והשמירה שלהם. אז יש פה איזשהו פאטרן שהוא חוזר על עצמו אצל כולם, כאשר אם אני רוצה לעבוד עם משין לרנינג באמזון, אני כנראה אצטרך לעטוף את הקוד שלי עם היכולות של יודעות להחצין למשל את הלוגינג ואת הניטור, ואיזה צורה אני שומר את התוצאות שלי, ובסופו של דבר יכול לראות גם את התוצאות בצורה יפה, כנה לגבי גוגל, כנה לגבי אג'ור ואחרים. עכשיו, מה שזה אומר בעצם שאוקיי, יופי, יש לי את המודל עכשיו רץ בתוך קונטיינר, ודע לקבל פרמטרים והכל מצוין. עכשיו, איזה אבסטרקציה אני צריך לשים מעל כדי לתמוך באותו פס שאני הולך להשתמש בו. והפס, כמו שהזכרתי, יש כמה דוגמאות. אז באמת, לא משנה איפה אני רץ, אני צריך לעשות איזשהו רפר או איזשהו קוד שידע להחצין נכון את הפרמטרים שלי החוצה, לא משנה על איזה קלאוד, כמו שאמרתי, אני עובד. והשאלה היא בכלל, בדעתי לפחות, היא לא על איזה קלאוד, האם אני נעול לוונדור או לא. השאלה היא כמה חופש פעולה יש לי, וביי דפינישן, נראה לי, אנחנו מולטי קלאוד. למה? אם אני מריץ את המודל הזה אצלי בלפטופ, אני צריך שחוויית העבודה שלי תהיה זהה לאיך שזה ירוץ בקלאוד. כי זה לא יכול להיות מצב שפה אני עובד עם... זה כמו לקחת עכשיו ארגון, שהפיתוח לא יודע מה זה דוקר, אבל כל הרנטיים הוא קוברנטיס, ועכשיו שעושים דיבאגינג, לא יודעים מה קורה. אז קשה מאוד לעבוד או להפריד את תהליך הפיתוח, מאיך שנראה סביבת ריצה. ולכן אנחנו מסתכלים על משהו שנקרא אופרטורס. אופרטורס זה איזשהו פאטרן בקוברנטיס, שבגדול מה שהוא עושה, בעצם אם נסתכל עוד פעם על המודל של גוגל ככה משמאל, אז אנחנו נזהה פה את אותם מהג'וניפר נוטבוק ועד ה-Prediction API, או הדאטה מודל, איפה נשמר המידע, הפרמטר סרבר שיודע להעביר פרמטרים, אז החלק בעצם העליון, אנחנו רואים את העמדת מפתח, עבודה, יש לו איזשהו אינגרס קונטרולר, שנותן לו גישה לכמה סרוויסים, במקרה שלנו, ג'וניפר האב נותן ממש יכולת של לקבל IDE על הקלאסטר עצמו. זאת אומרת שאם המידע יושב בקלאסטר, אני רק צריך לדעת לעשות מאונט לדאטה ווליום לתוך המודל שלי, ואני יכול לאמן אותו כמה שאני רוצה. ומי שדואג לאנדרליינג אינפרסטרקצ'ר לגדול ולצמוח ב-CPU, GPU וכו', זה בכלל האופרטור. זאת אומרת, אני רק צריך להגיד לו כמה מכפלות של CPU, GPU אני צריך, והוא ידע לעשות לי את העבודה. ובעצם את האופרטור פאטרן, החלק השני שאתם רואים למטה, זה בעצם פאטרן של קור OS, או היום זה נקרא קונטיינר לינוקס, אני חושב. ואם אתם תסתכלו, יש בעצם הפרדה של סרוויס, פוד וג'וב קונטרולר, זה בעצם היכולת שלי לבוא ולהגדיר, אם אני אקח את הטריינינג מודל שלנו, אנחנו בעצם עוטפים אותו ביכולת של להגיד איזה אינדקס של ריצה הוא, באיזה קלאסטר הוא רץ, ועוד כל מיני פרמטרים. ואז בעצם אני יכול להריץ את כל הפלואו הזה פרללית ולקבל את תוצאות מתוך האופרטור. הבעיה הכי גדולה שאני מתאר כאן זה שוואלה, זה רץ אצלי אולי במיני קיוב בלפטופ, איך אני משנה את זה לקלאסטר שלי באמזון או בגוגל או באג'ור, ופה נכנסים עוד כל מיני כלים. אבל בגדול, עדיף לי לעשות את ההתאמה הזאת כביכול פעם אחת, מאשר להיות מותאם ספציפית לאמזון או ספציפית לגוגל, או ספציפית לאחרים. ואגב, אני לא חקרתי לגבי הרבה, אבל חקרתי ספציפית לגבי TensorFlow ואיך הסביבה נראית שם. כן, יש הרבה דברים שהם כלליים, זאת אומרת, התוצאות של הריצה יכולים לשבת באיזשהו S3 bucket, ויכול להיות TensorFlow dashboard שמראה תוצאות, וזה לא משנה איפה הרצתם את המודלים, אבל יש הרבה דברים אחרים ברמת הקוד שהם קצת יותר מורכבים. אז בעצם אם אנחנו מסתכלים על איך קוברנטיס מסתכל על זה, או איך האופרטור שנקרא במקרה הזה TensorFlow אופרטור, הוא בעצם אומר, רגע, יש לי טייפ חדש של ג'וב שנקרא TF, שזה TensorFlow ג'וב, יש לו שם, ארגומנטים, איזה אימג' הוא צריך להריץ,
וכמה GPUs או כמה CPUs הוא צריך כדי לרוץ. יש לי את הסרווינג, שזה עוד סרוויס שנמצא בתוך המש הזה, שנקרא קיופלו, שבעצם אומר מה שם המודל ומה הפאס שלו, רלטיבית. רוב הדוגמאות שאני ראיתי, והתחלנו לנו עכשיו ממש לאמן את המודל שלנו איתו, משתמשים עם, או עם NFS או עם S3, או עם אותו דבר גוגל דרייבר, גוגל דרייב, שבעצם נותן לנו בעצם יכולת לשמור את המידע על גבי S3 Compliance Storage כזה או אחר, ויש מקומות שאפילו הלכו לרמה של, בוא נשים את זה על קוברנטיס, בתוך משהו כמו מיניו, שזה איזשהו, עוד פעם, S3 Compliance Storage. ברמה עוד פעם, לשמור על רמת אבסטרקציה, שאומרת שאני עכשיו יכול לקחת את הקלאסטר שלי, וזה בעצם מה שעושה קייסונט. קייסונט הוא דרך שלי לעשות טמפלייטינג של כל המודלים שלי, ובעצם אם בניתי, ויש אגב לקיופפלואו, לקייסונט הוציאו טמפלייט של קייסונט, שבעצם אומר שאם אתם רוצים לאסוף או לארוז TensorFlow Jobs בצורה כזאת ריפטטיבית, זה אומר שאני יכול לשבת בלפטופ שלי ולפתח את המודל, להריץ אותו על CPU, להגיד שאני רוצה בפייפליין עכשיו שהוא יריץ עוד 3 ריצות עם פרמטרים שונים על GPU או על TPU אפילו, ובעצם לעשות אקספורט לכל הקונפיגורציה הזאת לקבצי, במקרה הזה קייסונט, ולעלות, לעשות סוויץ' קונטקסט לקלאסטר חדש שיושב באמזון או איפה שזה לא יהיה, ופשוט לעשות אפליי לקונפיגורציה. וגיב או טייק 10 דקות בשביל הריצה הראשונה, שלוקח לו להביא את כל הקומפוננטות, אתם מתחילים לאמן את המודל יחסית מהר, ויחסית עם GPU, והכי יפה בזה זה שזה לא משנה איפה אני רץ. זאת אומרת, אני יכול לרוץ בלפטופ, יכול לרוץ בקלאוד, כמו אלי קלאוד, לצורך הדוגמה, שלם אחלה האוטו אגב לעשות את זה. הכלי מאוד מאוד נחמד. אז בעצם השלב הזה של הטריינינג הופך להיות די פשוט. אם אנחנו משתמשים בתשתית גנרית, כמו קיופפלואו, אז בעצם יש לנו את הסביבת פיתוח, תבחרו לעבוד עם ג'וניפר נוטבוקס ברמת הקלאוד, זאת אומרת שיש לכם ממש אינסטנס בתוך הבראוזר, שאיתו אתם מאמנים את המודל, ויכולים לראות את התוצאות אפילו בריל טיים, על גבי תשתית שיושבת בקלאוד. סיימנו את התהליך הזה, לא משנה כרגע אם יש ג'נקינס או מישהו אחר שדוחף, אבל אתם מורזים את המודל הזה בתוך קונטיינר, הקונטיינר הזה נכנס לאיזשהו רג'סטרי, גם כן פה לא אכפת לי עם מי תשתמשו, אם זה GCR, אם זה ECR ואחרים, שזה בעצם נותן לי את היכולת לבוא ולהגדיר בקיופפלואו, TensorFlow Job, ויותר מזה, יש גם תוספות היום לקיופפלואו, שעולות ממש לבנות פייפליין. והפייפליין שלי יכול להיות מצב שבו אני לוקח את אותו מודל ומפצל את הריצה פעם אחת ל-CPU, פעם אחת ל-GPU, פעם אחת ל-TPU. מקבל מודד accuracy rate. לפי accuracy rate ממשיך הלאה בפייפליין. ובעצם כל תוצאה של נקודה אחרת בפייפליין גורמת לקבלת החלטות שלי לשנות בהתאם. השלב השני של הדבר הזה, זה שאחרי שאימנתי את המודל, אני הולך עדיין ושומר את המידע הזה, את התוצר, בתוך אותו בקט או בקט אחר, ואותה פלטפורמה בדיוק יכולה גם להנגיש לי את אותו מודל. זאת אומרת, הפרונט-אנד שלי, או אותו מיקרו סרוויס שמגיש היום את המשחק, הוא בעצם היום יושב מאחורי שני קונטיינר, מאחורי שני דוקר קונטיינרס, ועושה את כל העבודה מול היוזר. את הגזירה אחורה אנחנו עדיין צריכים לסגור, נכון? עוד לא סגרנו את הפינה הזאת. אז בעצם את הגזירה אחורה, זאת אומרת, אותו תהליך שחיים עכשיו צילם את עצמו 20 תמונות, והעביר את זה דרך אימג'נט וקיבל איזשהו קובץ בינארי של איזשהו X ו-Y אקסיס, שבעצם הולך עכשיו ל-S3 בקט, צריך להיות מונגש כבר ליוזר הבא בתור, כמודל יותר מאומן או יותר משופר. ובעצם פה מגיע השאלה כבר של השימוש, כי מכיוון שהכל נמצא באותה פלטפורמה, אני יכול בעצם לעשות את הדבר הזה. יתרה מכך, בוא נוסיף לזה את היכולת שלי לעשות A-B טסטינג, שזה אומר אני יכול לבדוק כמה מודלים שונים או גרסאות שונות של המודל ולהבין את רמת האפקטיביות. אני יכול לטרגט כמובן קבוצת יוזרים לפי לוקיישן, לפי מה שזה לא יהיה, והפינגווין הקטן הזה שאתם רואים פה זה בסך הכל איזשהו אינגרס קונטרולר שיושב על קוברנטיס שיודע בעצם להזין לאותם לייבלים שיש בתוך TensorFlow. ובעצם האמת היא, זה הסיפור שכמעט אתם תשמעו היום בכל דומיין כמעט. כאילו, לקחו את הפרימיטיבס, כאילו כמה שקוברנטיס, כמה 3 שנים רשמית בשוק, יש לו מה שנקרא primitive types, ובעצם האופרטורים עושים איזשהו expansion, איזושהי הרחבה של אותו API,
במקרה הזה לקחו את הג'וב, שהוא בעצם טייפ גנרי, שיודע להריץ פעולה, שברגע שהיא מסתיימת, הוא פשוט מוכר גם את הקונטיינר, ואתם יכולים לראות ממש, אני מריץ פקודת kubectl, get tf job, זה ממש טייפ חדש, שאני מקבל איתו description, ובסופו של תהליך, אני אקבל התנהגות מאוד דומה, לכל cloud provider שאני אעבוד איתו. זאת אומרת, יש לי איזשהו דיסקריפטור, שבו אני מגדיר איזה אימג' להריץ, עם איזה סט של פרמטרים להריץ, וזה לא משנה אם אני עושה את זה עם למדה, או עם גוגל פונקשן, או כל דבר אחר, כי גם זה אפשרי. והתוצאה בסוף תהיה איזשהו TensorFlow או TensorBoard, שנותן לי ממש ויזואליזציה מאוד דומה למה שחיים הראה, שזה בעצם את הדיוק של הגרף שלי. ובעצם אם אני יכול להסתכל על הגרף הזה עכשיו, ואגב, גם אם אני לא אעבוד עם CubeFlow או TensorFlow, ואני רוצה לאחד את כל התוצאות שלי יחד, זאת אומרת, יכול להיות שיש לי אפילו workload באמזון ובאז'ור ובגוגל, אם אני יודע להחצין נכון את הפרמטרים, אני רק צריך להרים אינסטנס של הטנסור בורד הזה, ולהגיד לו, תיקח את הנתונים האלה משם, ואני אוכל להתחיל לראות ריצות אחד על השני. כמובן שאני צריך להשוות תפוחים לתפוזים. אם זה לא היה מספיק, אז באמת יש עוד המון חומר פה לקרוא. אפשר לראות פה את ה-Webcam Controller מודל שאנחנו פיתחנו, יותר נכון חיים פיתח, הוא הולך לעבור עוד כמה שינויים כדי להתאים לקיובפלו עד הסוף, אבל בגדול יש אותו כבר בגיט-האב. מה שאתם תראו זה משהו בסגנון, זה לא הלפטופ שלי, אז אנחנו נראות לכם. קיובפלו הוא בעצם המנוע מאחורי הכל, קיובפלו זה פרויקט שגוגל אגב מקדמת ומקדמת בעצמה, בגלל זה גם אפשר לראות את הדמיון אולי בפתרון לקלאוד אופרינג שלהם. יש לו תמיכה בעוד הרבה דברים, אני סתם איתן דוגמה, אתם רואים פה כמה לוגויים כמו פייצ'ר וסלדון, זה בעצם מערכות, כי אם דיברנו על כל הנושא של פרה-פרוססינג, אם זה למשל לדייק את האימג'ים, את העומק שלהם, את הגודל, כל מיני פרמטרים כאלה של טיוב מידע, או אגב יכול להיות פה תהליך שלם של למטה שמריץ איזשהו ספארק או הדרופ או מה שזה לא יהיה, שבסך הכל רק מכין לי איזשהו raw data שאני יכול עכשיו להריץ עליו מודלים. יש פה עוד עולם שלם שעוד לא דיברנו עליו, אז גם פה יש את פאצ'ידרם שנותן יכולות עוד פעם דומות על גבי קוברנטי של ממש לייצר פייפליין, אם זה בספארק, אם זה בטנזרפלו ואחרים. קיובפלו עצמו אמור, הוא נותן מענה בעצם גם לנושא של הטריינינג וגם לנושא של הסרווינג, אבל סלדון למשל נותן עוד יכולות כמו A-B טסטינג, כמו קנרי ריליסיז. זאת אומרת, מהלכים שבהם אני מאמן את המודל שלי, ואני מנתב טראפיק בצורה דינמית למודלים שעכשיו נולדו והם חדשים. עכשיו, הנקודה הכי מעניינת כאן, זה אנחנו יודעים להגיד, חיים הראה את זה קודם, וזה חלק מהגדולה של האופרטור עצמו. אם המודל שלי עושה אקסיס סטטוס של 127, מה זה אומר? איך אני בכלל מטפל בזה? ובגלל זה אני צריך משהו שהוא יותר, נקרא לזה אינטליגנטי, במקרה של של טריינינג למודלים, שיודע בעצם להגיד כל אקזיט סטטוס מה הוא אמר. האם הפרמטרים שלי הם לא נכונים, אני out of range, וזה יכול לקרות בחלק מהתוצאות, האם מספר ההיפוקים שלי הוא גדול או קטן, כנראה שזה לא ישנה הרבה את התוצאה. זה ישנה את התוצאה, אבל זה לא יכשיל את הריצה. אבל יהיו פרמטרים שבאמת הם לא הגיוניים. ודברים כאלה הייתי רוצה לתפוס, האופרטור יודע לתפוס את זה, ולעשות איזה לוגינג ולפעפע את זה גם קדימה. זה בגדול. אני מקווה שיש לנו כמה איטרציות בעצם גם להעביר ולהראות ממש דמו של איך כל הדבר הזה עובד. אבל נראה לי שאנחנו כבר בזמן. אז תודה רבה. אוקיי, אז נשאר לנו רק לסכם בעצם מה עשינו. התחלנו במשחק, היה לנו מאוד נחמד. אפילו הזמנו מהקהל לשחק פה. דיברנו על machine learning ועל deep learning ברמה הכוללת. נכנסנו קצת לאפליקציה שלנו, מה עשינו, איך כתבנו את הקוד, מה הדיזיין של המערכת, באיזה API משתמשנו, וכינחנו בנושא של DevOps. הגרסת אונליין, אוקיי, עם ה-HTTPS. כן, אגב, כששמים את הגרסה הזאת באונליין, אחד הדברים שכרום מונע, זה לפתוח מצלמה בכתובת שהיא לא HTTPS. אז זה דבר שאנחנו נטפל בו. לא, מטופל. אז רק צריך לגרום למצלמה לעבוד.
זהו, שאלות. השאלה הייתה לגבי דיסטריביושן של TensorFlow ואיך הוא מנהל את העבודה שלו. אני עוד לא נכנסתי ליכולת דיסטריביושן של TensorFlow, הם די חשפו את זה לאחרונה. הם כן, ראיתי במצגת שלהם, הם מסוגלים לטפל במצב שיש בו מכונה אחת עם מספר GPU'ים באותה מכונה, פשוט כרטיסי GPU באותה מכונה, או מצבים שיש מספר מכונות ו... כל אחד יש לו את ה-GPU שלו, לא חשפו, זה ישר שאלה שאלתה לי, איך אני מקנפג, איך אני אומר לו, איזה מכונות שייכות לו, איך הוא מזהה את הדברים האלה, האם אני צריך לשים אצלו, כמו למשל בספארק, אני צריך לשים לו איזשהו אייג'נט על כל אחד מהמכונות, אני מניח שכן, אבל לא נכנסתי, רק ראיתי את ההכרזה המאממת של גוגל, שהם עובדים דיסטריביושן. אני חושב שבנקודה הזאת, אז האופרטור פאטרן סוגר לכם את הפינות האלה, זאת אומרת, אני מגדיר בצורה דקלרטיבית מה אני רוצה, ולאיפה אני, כאילו איך אני רוצה לרוץ, והאופרטור אמור לדאוג לזה. וזה בדיוק השינוי, אני עכשיו אקטיבית קובע את הפלואו. עכשיו יש כלים כמו ארגו, ואני לא זוכר את השם של השני, שזה ממש נותן ויזואליזציה. מתקנים אותי פה לזוז. ממש נותן ויזואליזציה של, של מה שקורה, וממש להיכנס לתוך הקוביות השונות, ולהגדיר מה כל אחד צורך. בסופו של תהליך, אחרי שסיימת לפתח את המודל או את ה-workflow שלכם, זה איזשהו קובץ ימל אחד גדול, שאתם תעבירו בפרמטרים. בסופו של תהליך, כנראה שאתם תשכפלו בלוקים של ימל, ותגידו לו פה, תריץ עם ככה וככה GPU, ותעביר פרמטרים כאלה ואחרים. זה נראה, אני יכול להראות דוגמה, אבל, כאילו, אני אשלח דוגמה אולי בדף של המיטאפ, כאילו, זה סדר קצת את הדברים. אני אחזור על השאלה. מה הסטורג' הכי נכון? NFS, S3. אז התשובה היא, אין תשובה חד משמעית, אני יכול לראות מה הרוב עושים היום, או מה שהכי קל, עוד פעם, להרבה חברות יש כבר NFS, או EFS, אם זה באמזון, מאוד מאוד נוח לעשות את זה, בלי קשר לאיך נראה הקלאסטר. אני אישית חושב שיותר נכון, מכיוון שהחלק שאני די דילגתי עליו, מהסיבה שיש פה המון מידע בתחום הזה, אז קייסונט, או סט הכלים של היפטיו, היפטיו זה... זה מי שעושה את הקוברנטיס, זה סרוויס של אמזון, ואחד הפאונדרים של, או אחד היוצאי, לא פאונדרים, אחד המובילי פרויקט של קוברנטיס בגוגל, שפשוט יצא והקים חברה. יש שם כמה כלים, קייסונט זה אחד מהם, קייסונט עוזר לנהל קונפיגורציה ולייצר ממש טמפליטים שאיתם אפשר לעשות ריוז לאינפרסטרקצ'ר. יש גם כלי שנקרא ארק שיודע לקחת את כל הדאטה שלך, לקחת איזשהו סנאפשוט של הדאטה הזה, ולדחוף אותו לקלאסטר אחר. אז אם אתה מסתכל באספקט של, יש לכם נראה קלאסטר לסטייג'ינג וקלאסטר לפרודקשן, מן הסתם, אז גם המעבר הזה, או שיש search storage בין סטייג'ינג לפרודקשן, זה big no-no, אז אני חייב להגיד שפה צריך לאמן ברמות גבוהות ולנטר. אגב, עוד אופרטור, דוגמה, זה פרומיטאוס, הוא עובד עם אותו פאטרן בדיוק, אז הרעיון הוא בעצם לנטר ולהבין מה הכי אפקטיבי. אני יודע ש-NFS הוא לא יעיל, לעומת זאת העבודה שלו נגיד ב-AWS היא מצוינת מבחינת מהירות. כל מי שעובד עם EFS, אני אגב לא שמעתי הרבה תלונות על EFS. רק מחיר, בדיוק. תמיד יהיה על מה לפקוד, זה לא משנה. אבל סביב הנקודה הזאת, stateful sets, ויכול להיות שלמטה זה EFS או כל דבר אחר. עוד שאלות? תודה רבה.